לא, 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 שנייה, על דינגו. מה זה זה, על העולם? לא, אבל אני... חיפשת אותי עכשיו, יאללה, גינה, על דינג, ג'ינו בפרצ'י, מה קורה? אין על העולם. גמרת את השוק פה, יא. יואו, מסכנה נבלה הזאת, יואו. וואי, וואי, וואי. יאללה, גינה. תמיד, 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 רגע, צ'ינו, רגע, צ'ינו. תגיד לי, אני אומר אינה על דינק, אתה יודע מה ההבדל בין אינה על דינק לאינה על העולם? אתה יודע מה זה אינה על דינק? לא קורא אותה, אתה בא לאינה על העולם, מה קרה לך, צ'ינו, תתעורר אינה על העולם. מועדים לשמחה, אוהבים אותך, שומעים פה נסוקה. אני יודע דפוק מן.